שלום, שמי עידית גור, אני מנהלת איב סנטר, אני בתחום הקוסמטיקה 33 שנה. איב סנטר הוא הבית ספר המקצועי ביותר בארץ, מאחר ואנו נצמדים לכל התקנות הבינלאומיות במקצועות האיפור הקבוע, במקצועות הקוסמטיקה, הציפורניים. אנו מלמדים ומפקחים על כל מה שקשור למקצועות הקוסמטיקה מטעם ארגון סידסקו. תעודת סידסקו זו התעודה הגבוהה ביותר כתעודה מקצועית בינלאומית, והן מתקבלות לעבודה בכל מקום בעולם. למסיימים את קורסי האיפור הקבוע ואת קורסי הקעקועים, הם יקבלו תעודות של איב סנטר ושל גולדן-איי, החברה הבינלאומית שעומדת בתקנות האירופאיות. כל נושא השיווק והתמיכה הוא חלק אינטגרלי מתוכנית הלימודים כדי להגיע ולהצליח בכל תחום ותחום. אנו חושפים את התלמידות לשיטות המתקדמות ביותר בכל מה שקשור לבעיות עור, ואנו עובדים בשיטות עבודה ששייכות ל-BDR, Beauty Defect Repair, תיקון פגמים בעור. שירות נוסף בבית ספרנו היא החנות. בחנות ניתן למצוא את כל הסדרות היוקרתיות ביותר והחברות המבוקשות ביותר, ציוד מקצועי, ואת ה-BDR כמובן, זה שנותן לנו מענה ברמה הגבוהה ביותר. הקשר המקצועי עם התלמידות איננו מסתיים עם קבלת התעודה. אנו מלווים אותם גם לאחר קבלת התעודה. הן מוזמנות לפה לימי עיון, לכנסים ולימי העשרה, ואנו מלווים אותם ממש עד למציאת מקום עבודה. חשוב לי מאוד, ולצוות המורים באיב סנטר, לתת לתלמידות את הטוב ביותר, הן בהיבט המקצועי וגם בתחושה לאורך שנת הלימודים, תחושה של בית, של ביטחון ושל רמה מקצועית כיפית שכיף לבוא וללמוד בה. לכל מי שמתעניינת ללמוד את לימודי הקוסמטיקה, האסתטיקה והיופי, אני מזמינה אותה להרים טלפון, לקבוע מועד, לבוא אלינו, לראות את המקום ולהיות חלק מאיתנו.